בית חינוך גורדון זכה לשותפות מקסימה עם חברת הייטק אופטימל פלוס. מנכ"ל החברה ומנהלות משאבי האנוש פתחו את ליבם ישר מן המפגש הראשון. המפגשים הקבועים עם חברת אופטימל פלוס היו מעוררי השראה. ראיתי תלמידים שחוזרים מהחברה עם ברק בעיניים. במהלך השנה ראיתי את התלמידים משפרים הישגים, משפרים את ההתנהגות, ובעיקר רוקמים לעצמם חלומות. איש אחד קנה לי ספר אני סיגלית, אמא שלי אילי נחום מכיתה ג'2, והבן שלי מאוד מאוד אוהב את יום חמישי, זה היום האהוב עליו בשבוע. ביום הזה הם יוצאים ביחד להייטק בחולון, והוא ממש מחכה בקוצר רוח לפגוש את חן, החונך שלו. שלום, שמי לילי, אני אמא של טוני. רוצה לספר לכם, פעם טוני בא אליי מאוד מאוד שמח, זה היה לקראת סוף שבוע, ואמר לי, אמא, אני מאוד מאוד שמח, מחר יום חמישי. שאלתי אותו, מה יש מחר, טוני? מה יש ביום חמישי? מסיבה או משהו, הוא אמר לי, לא, מחר אני נוסע להייטק. ראיתי עד כמה טוני אוהב את הנסיעות האלו להייטק, ועד כמה הביקורים בהייטק נותנים לו הרגשה טובה. היי, אני אמיר מכיתה ד'2, ורציתי להגיד משהו לגבי חברת הייטק אופטימל פלוס, שהיה לי מאוד כיף ללכת לשם ולשחק עם החונך שלי, יניב. אף פעם לא הייתי בחברת הייטק הזו, וכשאני אגדל, אני ראיתי את המקום וזה פיתח בי ציפיות לרצות לעבוד במקום כזה. שלום, אני ליאור, אני מכיתה ג'1 בבית ספר גורדון. אני עם החונך שלי מולי, שיחקנו וגם קראנו ספרים, ובגלל זה ידעתי ללמוד. ולפעמים היינו משחקים ביחד גם טאקים האחרים, ובגלל זה אני מודה לו כל כך על זה שהוא נותן לי הרבה הרגשות טובות. שלום, שמי טוני, תלמיד מכיתה ג'1, והיה לי כיף באופטימל פלוס. למדתי קצת על טכנולוגיה, שיחקתי עם החונך שלי וקראתי ספרים איתו, והחלום שלי זה להיות מדען בעתיד. שלום, שמי משה, אני אבא של אילי. רציתי לספר לכם על המקרה שקרה לי בעצם שלשום. אילי לא הרגיש טוב, והחלטתי שאני לא מעיר אותו ביום של יום חמישי, זה בעצם היום של ההייטק. ואילי קם לי בבכי, והוא בעצם הסביר לי שכואב לו על זה שהוא בעצם פספס את יום ההייטק, ואני בעצם מבין מזה שזה מאוד משמעותי לו ומאוד כיף לו, ואני ממש רוצה להודות על היום הזה שנקרא בעצם יום ההייטק, ובכלל על הקמפוס עצמו. תודה. שלום, אני מאור, מכיתה ג'1. היה לי מאוד כיף בהייטק, תמיד אני והחונך שלי קוראים את הספר דודה, אני כבר בעונה שלישית, והייתי רוצה להגיד לחונך שלי דודה. שלום, שמי עדן. אני מאוד נהניתי בחברת אופטימל פלוס. אני רוצה להגיד שבחברה אני והחונכת שלי קראנו ספרים מהאינטרנט, לפעמים היא תקנה אותי, אבל אני רוצה להגיד לה תודה. שלום, אני שיר ואני לומדת בבית ספר גורדון ואני בכיתה ד'2. אני רוצה להגיד לחונכת שלי שאני מאוד נהניתי איתה לשחק ולקרוא ספרים, ואני רוצה להגיד לה תודה רבה. היי, קוראים לי אבלינה ואני מכיתה ג'1. אני אוהבת את אופטימל פלוס כי לפעמים כשאימא שלי בעבודה עד מאוחר אין לי מה לעשות בבית, ובחברת אופטימל פלוס אני יכולה לשחק עם החונכת שלי שירה ולקרוא את הסיפורים. טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים טובים יודעים. היי, שמי אלין. פעם אחת שכאבה לי הבטן הלכתי בכוונה לבית ספר בשביל ללכת לאופטימל, לשחק עם החונכת שלי. שנה איש אחר בנה כינור שיש בו מנגינה.
שלום, שמי מרים, אימא של שירי. הבת שלי מאוד אוהבת לבוא כל יום חמישי להייטק, לאופטימל פלוס. בזמן האחרון התחילה לשאול אותי מה היא צריכה ללמוד בשביל לעבוד בעתיד גם בהייטק. ואני ברמת האישית רציתי להגיד לכם תודה על כל הפעולה שאתם עושים לנו ולילדים. איש אחד יבנה לי גשר כדי לחצות נהר, איש אחר יצליח יער. שלום, אני עדי, אני יועצת בית החינוך. משיחות עם התלמידים הבנתי עד כמה התלמידים יצאו מועצמים ויצרו קשרים משמעותיים. אני רוצה להגיד לכם המון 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 תודה. אני רוצה להגיד תודה רבה לאלינור. תודה מני, בזכותך עכשיו אני בכיתת מצוינות. תודה רבה, אני. אנשים טובים יודעים